וואו, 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 איך אני מתרגשת לצלם לך את הסרטון הזה. מכירה את חטיפי הריסיז עם החמת בוטנים? אז אני מודה ומתוודה שזה החטיפי שוקולד האהובים עליי. לפני שאני עשיתי את השינוי תזונה שלי, הם היו מככבים אצלי בבית. כשהייתי נוסעת לארצות הברית, הייתי חוזרת לארץ עם סטוקים, ואני שמחה לבשר לך שמצאתי מתכון מטורף שאפילו יותר טעים מהריסיז שאני הייתי קונה. והשוס האמיתי שהוא בריא בטירוף. אז אני מזהירה אותך מראש עם המתכון הזה, את עלולה להתמכר, אז אל תכיני הרבה או שתחלקי לשכנים. וקדימה לעבודה, זה פשוט וקל, דורש רק 4 מרכיבי מזון. כל מה שתצטרכי זה 200 גרם שוקולד מריר, רצוי לפחות 70% מוצקי קקאו, חצי כוס חמת בוטנים, רבע כוס ממתיק טבעי, אגבה סילן או מייפל, ושליש כוס קמח קוקוס שאי אפשר לוותר עליו, אז ללכת לקנות קמח קוקוס. ועכשיו להכנה. ממיסים את מטבעות על שוקולד על בן מרי, מערבבים את שאר המרכיבים לעיסה אחת, ואז מרכיבים את החטיפים. מוזגים חצי כפית שוקולד לתוך תבנית שקעים ומורחים היטב את הדפנות, ואז מניחים מעל כפית מעמלית ומכסים ברבע כפית שוקולד. לאחר שסיימנו, מכניסים את החטיפים למקפיא ל-30 דקות לפחות כדי שיתקשה. וכמו שאמרתי, ההתמכרות למתכון מובטחת, אז באותה נשימה תיזהרי ממנו. ולסיום, אני ממש מתרגשת לספר לך שבעוד מספר שבועות אני מקיימת פעילות מטריפה שתלמד אותך איך לאכול בריא, גם אם אין לך כוח, זמן ומוטיבציה. זו פעילות שעדיין לא נפתחה להרשמה, ולך אני נותנת הזדמנות לקבל כרטיס כניסה לפני כולם. אז כל מה שצריכה לעשות זה להגיב כאן מתחת לסרטון, והבוטית שלי תשלח אלייך הודעה סודית ואישית עם כל הפרטים. אז נתראה ממש בקרוב עם עוד טיפים ותוכן מעולה, וכמובן שאת מוזמנת לשתף את הסרטון עם כל החברים שלך, להגיב, ללייק, ונתראה. Bye!